יקירה, שיעבור מהר. לכי בדיוק, קלו המים. תודה רבה. תודה רבה, להתראות. להתראות, ננסה לדבר איתך גם מחר. הפתחנו קלימטולוג. ילדים בני 8, 3 ושנה. ושנה, בבית. בסוף הסופה היא שלחתם לפנימיה, ואומר, די, מספיק. מעניין אגב, בלי קשר לנטלי, שיש לך כבר 3 ילדים, אם יהיה בייבי בום או 9 חודשים לפני. ברור. מה עוד יש לעשות אם אתה זוכר? או הרבה גירושים, גם יכול להיות. טוב, הפתחנו קלימטולוג ולכן נקיים. שלום, פרופסור פוטשטר. אוקיי. קודם כל, אני הסברת לנו, זה איש שמתעסק באקלים, אבל מבחינה גיאוגרפית. מבחינה גיאוגרפית. בוא נכנס ישר ללב העניין, אדוני. האם מדובר באמת באותה התחממות גלובלית שגורמת לנו למראות האלה, או שתמיד היו רק התקשורת יותר, התקשורת התעצמה מאז? אוקיי, אני אומר את זה עם הזהירות המתחייבת. בבקשה. לדעת רוב המדענים, זה קשור להתחממות הגלובלית, משום שהסופה יונקת בעצם את הכוח שלה מטמפרטורת מי הים. טמפרטורת מי הים נכון להיום היא מעלה וחצי מעל הממוצע באזור שבו נוצרות הסופות. ואנחנו מדברים עכשיו אחרי שלוש שנים שנשברו בהם שיאי טמפרטורה עולמיים. כלומר, יש לנו כאן עלייה הדרגתית של הטמפרטורות, היא באה לידי ביטוי בים מכיוון שהים משמר את החום, זה לא יבשה שמתקררת במהירות ומתחממת במהירות, הים בעצם אוגר, צובר את האנרגיה הזאת, ובתקופה הזאת בעצם הוא פולט אותה. ואתה יודע להגיד בוודאות שמה שאנחנו רואים בשנתיים שלוש האחרונות, אולי אפילו טיפה אחורה, לא היה לפני 50 שנה? אתם יודעים להגיד את זה? מה שאנחנו יכולים להגיד, ועל טווח של על פני 30 שנה כרגע, וזו בעצם הבעיה, כי הטווח הוא קצר מבחינה אקלימית. מבחינה אקלימית אנחנו צריכים להסתכל על עשרות רבות של שנים, ולכן אני אומר את זה בזהירות. למה אפשר להסתכל על 50 או 60 שנה אחורה? משום שהאקלים נע בגלים. גם כשאנחנו מסתכלים על ההתחממות הגלובלית, ואם אנחנו נסתכל עליה מאז שנות ה-70, היא אדירה. אבל אם אנחנו נסתכל עליה משנות ה-40, היא פחות חזקה, כי שנות ה-70 היו קרות יותר. לכן אנחנו צריכים להסתכל על סדרות זמן ארוכות יותר. אבל עכשיו לעניין, אין לנו הרבה יותר סופות אוריקן. העוצמה שלהם גוברת. כלומר, בשנים האחרונות אנחנו עדים לסופות חזקות מאוד. ומכאן הקשר לטמפרטורת מי הים, לדעת רוב החוקרים. ושוב, אנחנו מסייגים את זה במשך הנתונים הקצרים. לדעת רוב החוקרים, ובניגוד לדונלד טראמפ אחד גדול. אבל מה זה אומר הלאה? כלומר, אני אשאל אותך שאלה תיאורטית שקשורה איכשהו לבני משפחתי. אנשים שעתידים לנסוע בעוד שבועיים, שלושה, לנגיד שייט בים, בקריבים, באזורים האלה. מה, לבטל? כי הדבר הזה יקרה שוב? קודם כל לא מומלץ, מכיוון שכרגע, כן, כי כרגע יש לנו סופה נוספת שרודפת אחרי... סופה נוספת? לא סיפרת לי? כן. אה, סיפרת. יש לנו כבר סופה נוספת שרודפת אחרי ההוריקן הנוכחי, וסביר להניח שהתפתחו הוריקנים נוספים. עכשיו, חשוב לציין שמדי שנה נוצרים מעל הים מאות הוריקנים. עכשיו, אנחנו לא מודעים אליהם, כי רובם בעצם משנה מסלול ולא מתקרב ליבשה. אנחנו מודעים רק לאותם הוריקנים שמגיעים ליבשה. כך שבהרבה מאוד מקרים יש כאן מקריות. לא בטוח שהוריקן שנוצר, לאן הוא יגיע. אבל אגב, מה קורה לאוניות שהוריקן תופס אותן באמצע הים? מאוד לא נעים, הם נכנסים לסערה מאוד חזקה. ולא שמענו על אוניות שטבעו... מן הסתם, אנשים נוקטים כרגע במשנה זהירות ומתרחקים. בוודאי, מתרחקים מאזור הסופות. אוקיי. חוזה, בוא נדבר על חוזה. כן, חוזה מוגדר כהוריקן בדרגה 3. הוא היה כבר 4 אתמול, אבל הוא נכלל ל-3. מה שהחשש העיקרי כרגע, אם עד אתמול היה נראה שהוא ינוע צפונה ולא יפגע בשום דבר, התחזיות קצת השתנו, וזה נראה שהוא יוכל כן לפגוע בחוף המזרחי עוד 5, 6, 7 ימים. ניו יורק? זה מאוד רחוק, ראיתם כמה חיזוי של הוריקנים הוא יכול להיות בעייתי, כי כל סטייה מאוד קטנה של התזוזה של הוריקן יכולה להשפיע על הפגיעה לטווח יחסית רחוק. אגב, לגבי השאלות שלכם לעודד, זה לא אומר שעכשיו בכל שנה יהיה כאן בהכרח יותר גרוע. למשל, 2005 לדוגמה, שהייתה שנה מאוד מאוד קשה מבחינת הוריקנים, הייתה כמות הוריקנים כמעט חסרת תקדים, והוריקנים גם בעוצמה מאוד מאוד גדולה. אחר כך היה צפי שיגיעו עוד כמה עונות הוריקנים מאוד מאוד, וזה לא קרה, ודווקא היה... מוטי סנדק, אתמול דיברנו לך במשך כל היום, הילד שלך בן ה-40 היה מנותק קשר, מה שנקרא, אבל בלילה אתה סוף סוף שומע ממנו, נכון? בני אותם סנדק הוא צלם אופנה,
הוא חי שם בסן מרטין. כן. זה האי שכמעט כולו נכחד, הוא היה אחד האיים הראשונים שהסופה עברה, ואתמול עבר גם חוזה שם, ונתן עוד מכה. לפני שבוע הוא צלצל ואמר, בעוד 5 שעות אנחנו נכנסים, מתבצרים, ולא תשמע ממני הרבה זמן, כי לא תהיה תקשורת ולא יהיה חשמל ולא כלום. ואכן לא שמענו ממנו הרבה זמן. הייתי בקשר כל השבוע עם משרד החוץ, ובאיזושהי צורה, בסופו של עניין, אחרי הרבה מאוד תקשורת ולילות וימים של תקשורת, הרב המקומי של חב"ד, שיותם עבד איתו, ועשה להם פרומושן לכל הפרוספקטים שלו וכולי, ארגן את כל העניין. הם הביאו, יותם מצא שהבניין של האוניברסיטה האמריקאית, שנמצא בחלק הצפוני שלה, שזה החלק הצרפתי, והוא גר בעצם בחלק ההולנדי, שזה החלק הדרומי, זה שמחולק לשניים. והוא נמצא, אבל בלילה... אז הוא הגיע לאוניברסיטה האמריקאית, הם חיכו שם, ובסופו של עניין השגרירות, סימה דודבני, באמת דאגו לזה שאחד המסוקים של הצבא האמריקאי, שבאו לפנות את כל האזרחים האמריקאים, הם הצליחו להעלות אותם על מסוק. ואתמול ממש בלילה הם ברגע האחרון הגיעו לפורטו ריקו בינתיים, לחנה הביניים. והכל בסדר. בינתיים, כן, והאי כולו הוא כמעט ממש... הרוס. תראה מה זה, אנחנו חיים כאן, הוא אמור לדאוג לך, ובסוף זה הפוך, לא יאמן. תודה שבאת, ואנחנו שמחים שהכל נגמר בשלום. טוב, כמה מילים על אזורנו בכל זאת. גל חום שמתחיל היום או מחר? כן, ביומיים הקרובים שיא החום, עם טמפרטורות גבוהות. מה שקראתי שרב. סוג של זה. האמת שהיומיים הקרובים יותר חמים ממה שהיה לנו ברוב אוגוסט, למשל. שאוגוסט היה אמנם חם הרגיל, אבל יחסית סביר. לא היו איזשהם גלי חום חריגים, אז ביומיים הקרובים אנחנו דווקא עם כן חום יחסית משמעותי ביחס לממוצע, סביב 37 מעלות בירושלים מחר בשיא החום. מתי זה נגמר? זה לא ייגמר. סוף השבוע. כן תהיה איזושהי הקלה בחום החל מיום רביעי, ירידה הדרגתית בטמפרטורות, ירידה גם בלחות לאורך מישור החוף, כן נרגיש איזושהי הקלה בעומס החום, אבל למעשה עד סוף השבוע כולל אנחנו עדיין נשארים מעל רף הממוצע העונתי, עדיין מזג אוויר חם מהרגיל. עדיין לא רואים הקלה משמעותית שאנחנו... הסתיו מתחיל, תזכיר לנו? הסתיו ב-23 בספטמבר, זה לא אומר שהסתיו באמת מתחיל ב-23 בספטמבר, זה סתם איזשהו תאריך... זה מצחיק אותך, התאריך הזה. זה מצחיק, אין משמעות לתאריכים, אין תאריכים אסטרונומיים. תאריך אסטרונומי לחלוטין. אנחנו מדברים על תופעות מטאורולוגיות וסינופטיות. וחשוב לציין שאנחנו בעצם עומדים כרגע לפני עונת השרבים. הסתיו זה עונת שרבים, כך שאנחנו צפויים לטמפרטורות יותר גבוהות. כן, ספטמבר ידוע בהפך. זה שהסתיו מתחיל לא אומר שלא יהיה כאן יותר חם. תודה, ברכות על מציאת בנך. עוד מעט נדבר על 850,000 מבוטחים בביטוח הסיעודי שישארו ללא ביטוח עוד 2.5 חודשים בערך. תכף נדבר על זה וגם על האייפון החדש, כבר באים. התוכנית משודרת בחסות. היישר מלונדון, הסיפור של סיימון וגרפונקל בישראל.